נהריה אוהבים את החיים. מאחוריי נהר הגעתון השוצף, האמזונס הישראלי. אגב, מכאן מתחיל הרפטינג. עיר תאומה של מיאמי ביץ', זה אמין כמו שאני תאום של ג'ורג' קלוני. סליחה אדוני, איפה יוצא הברזייה פה? תודה. הברזייה שם. אנחנו מחפשים את הסוס, יש סוס שאפשר לרכב עליו, נכון? עם קרקרות וזה? זה רק בקיץ. ולאן הולכים הסוסים שהגעתון קפוא? הסוסים נמצאים במחסנים של העירייה. במחסנים? הסוס במחסן? חצי שנה? כן. עיריית נהריה גאה להציג, האתר הפופולרי בעיר, היציאה לחיפה. אנחנו באנו לאנשים האמיצים שגרים בנהריה, לבתיהם, להפתיע אותם עם שלל מתנות. יהיה כיף. אמא צריכה להביא מוצרי כיף מהאמבטיה, ואתם בינתיים עונים על שאלות. על כל מוצר שהיא מביאה אתם מקבלים עוד מוצר, וכל תשובה נכונה, גם עוד מוצר. התחלנו למדוד. יאללה. החיות נראה לי אמא של האבא. החיות זה אבא. ומי הקסקסים? גם אבא. מה אורך הטייל של נהריה, ומי המטורף שמטייל בה? ארוכה. ארוכה, יפה מאוד. הנה מצאנו את המטורף השני. מה יש לעשות כיף בנהריה? לקנות בגדים. לקנות בגדים. כן, זה בירת האופנה של... כמה מוצרים של כיף לדעתכם היא תביא? 15. 3. איזה שמפו אמא משתמשת? מויגן. תשובה נכונה. הולך אליי. הולך אלייך? לא, הנה ג'מבו כמו של